יודע. אתה מדבר עם הכתבת בקושי בגלל זה. הוא באמת מדבר על זה שהוא עדיין לא יכול עדן? רגע שנייה, זה 8, זה יפה, זה 600, זה הבעיה. תוציא אותו לגמרי ושבור את הבטריה החוצה. כן, אז לצערנו אנחנו צריכים... שמעת? אנחנו יפים אותי עוד כמה דקות. כשאנחנו מדברים על אותה זירה מורכבת של 40 דקות. לא. מה? לא הבנתי מה אמרת. מה זה? אני מבקש מכל צוותי מד"א להגיע אליי. כל צוותי מד"א להגיע אליי. אז זה או לייב או מצלמה, אני לא יכול להגיד כרגע כי אין לי אפשרות לבדוק. טיפה הצידה. לא יודע. אתה מדבר עם הכתבת בקושי בגלל זה. הוא באמת מדבר על זה שהוא עדיין לא יכול עדן? רגע שנייה, זה 8, זה יפה, זה 600, זה הבעיה. תוציא אותו לגמרי ושבור את הבטריה החוצה. כן, אז לצערנו אנחנו צריכים... שמעת? אנחנו יפים אותי עוד כמה דקות. כשאנחנו מדברים על אותה זירה מורכבת של 40 דקות. לא. מה? לא הבנתי מה אמרת. מה זה? אני מבקש מכל צוותי מד"א להגיע אליי. כל צוותי מד"א להגיע אליי. אז זה או לייב או מצלמה, אני לא יכול להגיד כרגע כי אין לי אפשרות לבדוק. טיפה הצידה. לא יודע. אתה מדבר עם הכתבת בקושי בגלל זה. הוא באמת מדבר על זה שהוא עדיין לא יכול עדן? רגע שנייה, זה 8, זה יפה, זה 600, זה הבעיה. תוציא אותו לגמרי ושבור את הבטריה החוצה. כן, אז לצערנו אנחנו צריכים... שמעת? אנחנו יפים אותי עוד כמה דקות. כשאנחנו מדברים על אותה זירה מורכבת של 40 דקות. לא. מה? לא הבנתי מה אמרת. מה זה? אני מבקש מכל צוותי מד"א להגיע אליי. כל צוותי מד"א להגיע אליי. אז זה או לייב או מצלמה, אני לא יכול להגיד כרגע כי אין לי אפשרות לבדוק. טיפה הצידה.